מה אתם עושים? קוקוריקו! כן, זה מים. בתירס. מה יש לנו באף, איתי? מה יש לנו באף? נזלת? נזלת, איתי? תן לך מור את הביסקוויט. תן לך מור את ההוגיה. תן לו את ההוגיה. מה הוא עושה? הוא נותן ביס? תן לו הוגיה. הוא רוצה לאכול הוגיה. הוא רוצה לאכול הוגיה. תן לו הוגיה.